בתוכך, למה? אתה אומר, את התחושה הזאת אני לא רוצה. כשאתה שבע אתה רוצה, כשאתה רעב אתה לא רוצה. למה תחושת את השובע אתה אומר אני רוצה, ותחושת הרעב אתה לא רוצה? מה ההבדל? זה רעב, זה שובע, זה שתי תחושות. כי בגלל זה אתה לא חווה שלמות. כי יש בתוכך משהו שאומר, עזוב, לא מתאים לך תחושות האלה, ועזוז. יש מנגנון כזה שעובד בתוכי. איזה מנגנון? המנגנון אומר שיש דברים שנעימים לי ויש דברים שלא נעימים לי. תמיד שכואב לך זה לא נעים לך? תמיד לא נעים. לא, אבל אתה יודע, אנחנו יודעים שזה לא נכון. מתי זה נעים לי? אין שום דבר שאתה מסגף את עצמך במחרות לפעמים. כשאתה עובד ונגיד אתה רעב, אתה ממשיך לעבוד. אתה אומר, לא, אין לי בעיה, כי זה מקום בשביל, אני מוכן להכיל את הרעב. כי יש נעים גדול יותר, כי יש נעים גדול יותר. יש נעים גדול יותר, נכון, אני יכול לספור נעים קטן לעומת נעים גדול, אבל אם אתה נעים גדול יותר... כן, כן, אבל אני אשאל שאלה, האם זה מחויב המציאות שאתה לא תרצה את התחושה הזאת? של הכאב? לא. אז למה אתה לא רוצה אותה? אבל אני רוצה שתבין מה אנחנו בעצם שואלים. אתה כרגע, שתבין את מהות השאלה, אתה כרגע לא חווה שלמות, כי אתה לא רוצה להרגיש רע, ואתה בעצם מתכוון לומר, אני לא רוצה לדוגמה, אתה אומר, כמו שכשכואב לי אני מרגיש רע, אז אני לא רוצה את התחושה הזאת לחוות אותה, לנצח נגיד, או הרבה או זה. עכשיו, אבל כל זה נובע מזה שיש בתוכך ג'וק, שאומר, את התחושה הזאת אני לא רוצה, ואת התחושה הזאת אני כן רוצה. תקלוט כאילו כמה סבל אתה סובל, ואתה אף פעם לא חווה שלמות, בגלל ג'וק, שאתה לא מסוגל להסביר אותו אפילו. אז אנחנו מנסים להבין אותו, כאילו אנחנו בעצם מנסים להבין מה מפריד בינך לבין השלמות, מה? כלומר שכואב לי הרגל, כאילו זה מה שימנע ממך לחוות שלמות? כאילו זה אתה מוכן בשביל לוותר על השלמות, בשביל שאתה לא מסוגל להתמודד עם כאב? לא, עכשיו אמרת משהו שלא יודע, אמרת שאני מוכן לוותר, כאילו זה תלוי, אני מוכן פסיבי. כן, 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 אתה מוכן לוותר, אתה לא פסיבי, אתה מוכן לוותר כי אתה לא יודע להסביר לי למה. לדעתי זה נקרא לוותר, כי אתה לא מסביר למה, אתה מקבל את זה. רק ככה זה. זה החוק. איזה חוק? החוק אומר שאני רוצה נעים ולא רוצה... אותו מתיים נעים או לא נעים, אבל למה? אני לא מתווכח איתך למה אתה רוצה שיהיה לך טוב. אוקיי. אבל למה הכאב הוא לא טוב לך? למה אתה לא רוצה? למה הוא לא נעים לך? זה החוק. איזה חוק? אבל זה לא נכון. האם החוק הזה הוא מחויב? החוק אומר שסופזים אותי זה לא נעים. אף פעם לא חוויתי שסופזים. שנינו יודעים שזה לא נכון. קודם כל פרקטיקה, שנינו יודעים שלא חסר מקרים שאתה מוכן לסבול כאב. זה נכון. אפילו מוכן לסבול כאב. אבל עדיין זה יהיה כאב. עדיין זה לא נעים. אבל אתה לא חווה שאתה לא רוצה אותו. תינוק שצורת אותך. אני אעשה לך עכשיו טריק הפוך, תסתכל משהו. אני אעשה לך טריק הפוך, תסתכל. אני אעשה לך טריק הפוך. תקשיב שנייה, אני אעשה לך טריק הפוך. אתה אומר, גם אם אני מוכן לשאת את הכאב הזה, תרכז טוב טוב, גם אם אני מוכן לשאת את הכאב הזה, אני עדיין לא באמת מרוצה ממנו. אני עדיין קורא את זה. אז אני אעשה לך בהפוכה, יש משהו שאתה עושה אותו ואתה מרוצה ממנו? או שרגע, רגע, או, אבל תתרכז טוב. כי אני טוען שכל מה שאתה עושה זה בעצם לשאת כאב בשביל משהו אחר. זאת אומרת שמשום דבר אתה לא מרוצה. ואם משום דבר אתה לא מרוצה, אז אתה גם לא אמור לפחד. תסתכל על זה עכשיו הפוך. תפעד אמרתי, ברמה הלוגית אתה אומר כן. אם הצוותו אותי, גם אם אני אשתוק כי אני רוצה את זה בשביל משהו, אבל אני עדיין לא באמת נהנה מזה. אבל משום דבר אתה לא באמת נהנה. אז מה אתה מפחד? הרי אתה אף פעם בכל מקרה לא נהנה. אתה שואל או אתה... אני מספר לך סיפור, שאתה יודע. אם אתה תתבונן... אם אתה תתבונן, תכף תתבונן, אבל לא בטוח שאני מתבונן לשם, רק כזה שתחשוב בלוגיקה. אם אתה תתבונן, אתה תראה שמשום דבר אתה לא באמת מרוצה. כל דבר שאתה ממש מרוצה ממנו, אתה בעצם נושא כאב בשביל משהו אחר. כל דבר. כל דבר שאני עושה אותו, או כל דבר שאני מרוצה ממנו? ומה אתה לדוגמה כן מרוצה? נגיד, אם אני עושה, אני אהיה סביר, מאוד מרוצה. כן, עכשיו, למה אתה מרוצה מזה שאתה סביר? מה זה נותן לך? תענה למה שאני שואל, למה זה נותן לך? כי למה? כי? כי אני מרגיש נעים. לא, אבל זה ממלא אצלך איזה רצון. רצון, הרצון של רצון להרגיש נעים. יפה, אז אתה מוכן לשאת. עכשיו, האם היית מוכן לחוות את אותו תחושה בלי האכילה והשתייה, בלי ההתעסקות הזאת? כן. זאת אומרת שאתה מוכן לשאת את כל ההתעסקות של האכילה והשתייה בשביל התחושת השובע. זאת אומרת שאתה אף פעם לא באמת מרוצה ממשהו. וגם תחושת השובע, אתה לא באמת מרוצה ממנה, אתה מרוצה מזה שהרצון שלך מלא. לא מוצא ממנה. אתה יודע, להיות שמח, תתרכז טוב, להיות שמח מכך שאתה שבע זה בעצם להיות מסכן. כי אתה שמח מכך שאתה, מכך ש. אתה תלוי במשהו, אתה מפחד לאבד אותו, אתה אף פעם לא באמת מרוצה. ולא? ולא בלי סיבה. סתם להיות שמח? כן. מה זה? מה מה זה? לא מכיר. אז אני, בלוגיקה אבל, תחשוב בהיגיון. לוגיקה? אתה יודע למה אתה אף פעם לא מרוצה. כי אתה רוצה להיות מרוצה בלי סיבה, וזה אין לך אף פעם.
אתה בכל מקרה אף פעם לא מרוצה. אבל אני בכל זאת אחזור איתך עוד פעם. ככה ש... ואם אתה תבין שאתה אף פעם לא מרוצה, אז גם כן אין לך ממה לפחד להרגיש רע. כי אם אתה אומר שכל דבר הוא רע, אז... אבל בוא נחזור עוד פעם. אני מנסה להבין... הייתי אחרי הרצאה, אתמול, אני חושב, לא זוכר. ואז התחלתי ככה לנסות, ואז אני אומר לעצמי, אני עושה את זה תנועה. טוב, זה אני עושה כי אני חושב שזה יותר טוב. זה אני עושה כי זה אני חושב שזה יותר טוב. זה אני עושה כי זה יותר טוב. זה אני חושב שזה יותר טוב. אני חושב שזה פשוט יותר טוב ממה הקודם. אבל זה נכון. אמרתי, מה הולך פה? למה? למה? אבל אני רוצה להבין עוד פעם. תקשיב. תקשיב את זה. כן, אני חושב שזה... נגיד לך את מה שאמרתי, לא נראה לי. אם מישהו עכשיו תופס אותך ומתעלל בך, נגיד, מה אתה עושה? מנסה לברוח. נגיד שאתה לא מצליח לברוח, מה אתה עושה? צועק. כדי לברוח. שיציל אותי. כן, ואם אי אפשר, אתה ביער, אין למי לצעוק, מה אתה עושה? אתה מדבר עם מי שמתעלל בך. כן. אתה אומר לו, תפסיק. אז הוא אומר לך, לא רוצה, אז מה אתה שואל אותו? מה אתה עושה? אתה אומר, טוב, גמרנו, מה אתה עושה? רגע, לא הצלחת להתנגד, מה אתה עושה? תפס אותך להכיר אותו, לא אותך... אני אשאל אותו, מה אתה רוצה שאני אעשה כדי שתפסיק? מה אני צריך לעשות כדי שתפסיק? אני אומר לך, כלום אתה לא יכול לעשות. לא, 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 לא. כלום. ממשיך להתנגד. אתה לא יכול להתנגד, נגמר, אין אפשר להתנגד. אתה קשור, אין להתנגד. עכשיו הוא נותן לך שוקרים. מה אתה עושה? אתה ממשיך להתנגד, לא הצלחת. אתה אומר, תפסיק, הוא אומר לך, לא רוצה, מה אתה עושה? אין לך קצת דיבר מפותח. אין, לא יכול, מה אתה עושה? אתה מדבר איתו, מה אתה מדבר איתו? אין לך מי לבקש, אתה לא חוץ ממי שתוקף אותך. מה אתה מנסה לעשות? הוא לא רוצה, מה אתה עושה? נו, היגיון. אין זמן. נו, מה, אין לכם שכל אפילו בכזה דבר. נו. שואל אותו, מה הוא רוצה? מה שאתה חסר עולים ומה אתה עושה? כלום, עכשיו מישהו תופס אותך ומתעלל בך. נו. שואל אותו, מה אתה מתעלל בי? ואם הוא לא עונה לך, מה אתה עושה? אתה אומר לפחות, בוא ננסה להבין. כשאתה חווה סבל ואתה לא יכול לברוח ממנו, מה שאתה קורא לך בפועל, אתה מנסה להבין למה זה קורה. אתה שואל אותו למה, הוא אומר לך לא רוצה להפסיק, תפסיק, לא רוצה. אז מה אתה אומר? למה? נכון? מה עשיתי לך? למה? כן. נגיד שאומר לך, אתה אומר לו, מה אני יכול לעשות כדי שתפסיק, אומר לך כלום. אתה אומר, אוקיי, אבל למה אתה מרביץ לי? מאיזה סיבה, נכון? ואם הוא לא עונה לך, מה אתה עושה בראש? רגע, למה הוא עושה את זה? מה הסיבה? אולי אם אני אבין למה הוא עושה, אולי צריך לנטרל, נכון? נכון, האם עכשיו, האם יש מצב, נכון, מסכים? אוקיי. טוב, מה אוקיי? אתה לא הגיע לך שתעשה את זה? מה יגיד, זו אחת האופציה, בסדר. זו אופציה, נו. זה לא, יש אופציה אחרת. לפני הקריסה הכללי. כן, כן. לא. לא, זה לא משנה, אני לא אמרתי שחר. עכשיו מישהו מתעלל בך, דמיין, אתה עכשיו תלוי לקיר, מתעלל, לא אתה לא מפסיק לו כלום, מה עצי, מה מנסים לעשות? אם אתה מספיק טיפה, אם אתה טיפש, לא תעשה כלום, תמות, אם אתה קצת שכל, אני לא מבין למה. אני יכולה גם לנסות להילחם. אי אפשר, נגיד לא יצליח להילחם. אי אפשר, רק מה שהוא רוצה, אז זה מה שאתה רוצה. לא, אתה עכשיו את אתה רוצה, עשית לה מניפולציה. כי אמרת, הוא יגיד את כל מה שאתה רוצה, אי אפשר, ואז תעשה את מה שאני רוצה. לא, לא, אני מציג את זה כמצב שאי אפשר, ואני אומר, מה אתה רוצה לעשות? לא אמרתי לך שתעשה את מה שאני רוצה. זה כבר אמר. ואתה מערבב שני דברים. אני אומר, לא יצויר שהמצב הוא שאתה לא יכול לעשות כלום, מה אז תעשה? לא אומר, תעשה את מה שאני רוצה, אל תעשה, אני רק שואל מה אתה תעשה אם אתה לא יכול לעשות כלום. אז מה אתה תעשה? עזוב, אני לא, אל תגיד, תן את התשובה. כן, עכשיו אתה יכול, אני אתנסה. האם זה הגיוני לך שאתה תנסה להבין למה? כן. או שזה לא הגיוני לחשוב למה? עכשיו, בהנחה שאתה כבר חשבת על האסטרטגיה המדהימה של לחשוב למה אני סובל, אחרי שכבר חשבת עליה, האם יש מצב שאתה תסבול ולא תוכל לברוח מזה ולא תשאל את עצמך למה אני סובל? האם יש אפשרות כזאת? שאני אתבול ו... ולא תשאל את עצמך למה אני סובל? האם יש אופציה כזאת? אחרי שאתה כבר יודע על האסטרטגיה המדהימה שאומרת, נסה להבין למה מתעללים בך. שאין אפשרות. היית בחשיבה יצירתית, גילית שכשלא יודעים מה לעשות, נסים להבין למה יש בעיה. בסדר? כשהגעת לזה שאין פתרון, נסה להבין למה יש בעיה. בסדר? חשיבה יצירתית, מדהים. עכשיו אתה מתרגל. עכשיו חטפו אותך חייזרים, מתעללים בך. האם יש מצב שאתה לא תשאל את עצמך למה מתעללים בי? או שאתה תגיד, עזוב, לא משנה, יאללה, נו, לא צריך, שיתעללו בי, לנצח.
עכשיו מתת ותפס אותך השטן מתחיל לדלת בך לנצח. האם אתה תשאל למה הוא מתעלל בך לנצח או שתגיד טוב לא משנה יאללה בוא נשאר עם זה. לא, צודק, תמיד אני אשאל למה. אתה תשאל למה? למה, כל זמן שהם מתעללים. יפה, יפה, יפה. עכשיו, האם אתה מבין שהרצון שלך שלא רוצה כאב, הרצון הזה מתעלל בך? הרי למה אתה סובל? כי יש מנגנון, אמרת יש מנגנון ש... נכון. ואז אני שואל אותך למה, ואז מה אתה אומר לי? כי ככה, זה ככה, זה חוק. אז אתה מטומטם. למה? כלומר, זאת אומרת, יש מנגנון ש-24 שעות מתעלל בך לנצח עד כה, וכנראה שזה גם ממשיך כי אין שום סיבה שלא, אוקיי? כי זה חוק. נכון, נכון, נכון. ואני אומר, תשאל את עצמך. אני אגיע משהו זה חוק. טוב, גם מגן עליך. לא, לא, מבחינתו, מבחינתו. מה מגן עליך? הרצון שלך מגן עליך? לא, המנגנון של... הרצון שלך מגן עליך? למה הוא מגן עליך? מזה שלא תמות, אבל מי אמר שאתה... הוא קודם כל מכניס לך רצון למות, אז הוא אומר, טוב, בוא אני אגן עליך בזה שאני אגרום לך לכאוב. קודם כל זה גם לא נכון, זה סתם קשקוש, הוא יכול להביא לך שכל בלי שלא תרצה את הכאב. אל תקשר, אבל לא משנה, תקשיב, לך יש מנגנון ש-24 שעות סובל. איך קוראים לו? רצון. מה אוקיי? לא נכון? כן. אתה 24 שעות רוצה משהו. זה אומר שאתה 24 שעות מישהו מתענת בך עם שוקרים. יש לך נשמה, הוא אומר, מה פתאום שאני אתן לו לנוח ליהנות ככה סתם בכיסא? לא, אני רוצה זה. רוצה זה. עכשיו עד שאתה מתעלף, הוא אומר, טוב, בוא ניתן לו קצת אחייה, יאללה עוד שוק. לא, כי בתכלס, תגיד שאתה ממש רע לך, לא, תבינו, זה אותו דבר, נגיד שאתה ממש רע לך, אז מה קורה בדרך כלל? אז אתה כזה קצת מתייאש, וכאילו טוב, מיואש, וזה, ואז הכל בסדר, ואז עוד פעם, טוב, עכשיו הוא נח, יאללה, עוד פעם. ואז הוא רואה שאתה מתחיל איתה, שהוא אומר, טוב, בוא ניתן לך כוס מים, ואז כאילו הוא עושה לך קצת טוב, אתה אומר, אוי, הנה, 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 שחררו אותי. עוד פעם, שוקרים. חביבי, זה... ואז נגיד, אתה יודע, חותכים אותך ועושים עוד שוקר, יאללה, מלח, יאללה. ואני שואל אותך, למה? אתה אומר, איזה אופסי המנגנון. אולי זה... לא מעניין אותך לדעת, למה? יפה, אז מה התחלה? קודם מה הסבר, מה הבנת עד כה תסביר. רגע, הבנתי שזה שאני לא מרגיש שלמות, ככה זו הייתה השאלה, שלמות, למה אני לא מרגיש שלמות? התחלנו בתכלס, אתה באת לפה כי אתה רוצה להרגיש יותר טוב, נכון? כן. שאלתי אותך למה אתה לא מרגיש יותר טוב, ושאלתי את זה בעטיפה של למה אתה לא מרגיש הכי טוב, זה בעצם אותו דבר. די לו מה יגרום לך להרגיש יותר טוב, זה בעצם אותו שאלה. נכון? כן. באת כי אתה רוצה להרגיש יותר טוב, שאלתי למה אתה לא מרגיש יותר טוב, ומה יגרום לך להרגיש יותר טוב, ובעצם מה אתה מרגיש רע, אוקיי, ו... אוקיי, אז נתתי דוגמה לאחד הפחדים שלי, ואז אנחנו ניתחנו אותו, ואז הגענו שבשורה שאני בעצם מפחד או לא רוצה למות. שמת למות כבר, בסוף הגענו לזה שאתה נגיד מפחד, שאתה לא רוצה כאב. לא רוצה להרגיש, לא רוצה להרגיש את הרע. רע של כאב לדוגמה. רע של כאב, אבל גם דוגמה של כאב. כן, רע של בכלל, ולמה אתה לא רוצה את הכאב? אמרת, זה לא בשליטתי. זה בעצם מה שאמרת. כן. אז אני שואלת עכשיו, ואז שואלת לך, בוא נניח שזה לא בשליטתך, אבל למה זה ככה? נכון. אז מה אתה אומר לי? אני אתן לך שזה החוק, זה לא בשליטתי, יש... ומה, זה הגיוני התשובה הזאת? עכשיו אתה 24 שעות סובל בגלל זה. זה הגיוני שעכשיו יש שמש? אם אני רואה שמש, זה שמש, אבל זה הגיוני שאתה רואה שמש? מה זה המילה הגיוני? אתה בכל מתחכם, מה? מתחכם. עכשיו אני אשאל אותך שאלה. האם זה הגיוני שתענה לי תשובה כזאת? שאני אשאל אותך למה אתה סובל, למה נותנים לך שוקרים? למה? כי זה החוק שכל 3 דקות הוא בא נתן לי שוקר. מה זה נתן החוק? זה החוק. אבל תזכרו שבן אדם באמת, אבל ברצינות, בן אדם שבאמת נותנים לו שוקרים, יכול להיות שאחרי כמה ימים הוא באמת יגיד טוב, כנראה שיש חוק. זה מתרגש את זה כבר. מה זה בשוקר? הוא אומר, עזוב, יש חוק. דופקים אותי בשוקרים וזהו, יאללה עד שימות. אבל לצערך הרב זה לא נגמר לעולם. אז אנחנו לא במקום שבו אני יכול... אני אשאל אותך שאלה אחרת, האם אתה מסוגל לדמיין את עצמך? האם אתה מסוגל לדמיין את עצמך קיים בלי שיש לך איזה רצון? תנסה לדמיין מצב שבו אין לך שום רצון, שבו מבחינתך סיימת את השינויים, אתה אומר, אז עומד כאן לא משנה יותר מה שקורה קורה. תכף תראה למה אני לא חושב, מה אכפת לך? האם אתה מסוגל לדמיין מצב שבו, אבל אני אסביר לך מה הכוונה בלי רצון, לא הכוונה שאתה אומר אני מרוצה,
הכוונה שבו אתה אומר, עזוב, סיימתי את השירים שלי של המציאות, מעכשיו תעשה מה שהיא רוצה. עזוב, אני את שלי עשיתי, מעכשיו שהמציאות תעשה כרצונה, אני אין לי כוח לשנות אותה כל הזמן. כן, אבל אם אתה בלי רצון... רגע, שנייה, שנייה, חכה. אתה כבר קפץ לי אם אתה בלי רצון. אתה כבר בלי רצון. לא, אם כבר קפץ לי, אם אתה בלי רצון, לא נראה לי שכזה מצב בכלל. אם אני מותח חוט מאיפה שאני מציין קדימה, לא, אני לא יכול לומר מצב כזה. לא קדימה, דמיין אחורה, קדימה, אשמאל, למה? לא, גם בדמיון הכי פרוע, תדמיין שעכשיו עושים הוקוס פוקוס, אתה הופך להיות מישהו אחר. דמיין מה שאתה רוצה, דמיין שאתה אלוהים יושב על העננים, אתה לא תרצה את הראשונות המציאות, נגמר הרצונות. לא, לא, תרכז, תרכז, זו שאלה חשובה. כי אם כן, אז אתה צריך לנסות להשיג את זה, אולי, אתה יודע. בוא נחשוב. מהו אותו דבר שאם יהיה, אתה תגיד, טוב, זה מתאים לי, וזהו, ואני לא מנסה יותר כל הזמן להתערב פה. שאם אני כל הזמן ארגיש נעים. מה, אבל מה זה יהיה הדבר הזה שאם יהיה לך אותו, אז גם אתה תרגיש נעים, מה זה? לא, לא, לא משנה מה הצורה. אתה חושב שתאורטית זה יכול לקרות? כן. איך, למה שזה יקרה? מה יכול לקרות שזה יביא לך את זה? עכשיו אני אלוהים, אני אומר לך, תגיד מה אתה רוצה שנשנה במציאות, נשנה, מה אתה רוצה? אז אתה תהיה כל הזמן, אני כל הזמן ארצה, ואתה תגיד, בסדר, תעשה לי מה שאני רוצה. אז אתה עדיין מסכן, זה גם אני רוצה. לא אין לי בעיה לרצות, אבל שזה יהיה כשיהיה. אין לך בעיה לרצות, מה זה לרצות? מה פירושו לרצות? מה זה נקרא לרצות? לחוות חסר. נכון, לא אכפת לי שהמציאות חסרה, אני לא רוצה שאני חסר כשמשהו חסר. אתה מרגיש, עוד פעם תרכז. מהי אותה תמונת מציאות שאם היא תהיה קיימת, זאת אומרת, אם נגיד השמש תזוז שמאלה, בית המקדש ייבנה, המשיח יבוא, הכהנים יקריבו קורבנות, אז אני יושב בלילה בשקט ועכשיו שהכל יסתדר. מה זה אותו דבר? זה יכול להיות דבר כזה, עכשיו, אם אני... אוקיי, נניח שלא יכול להיות, בוא נניח שלא יכול להיות. אני רוצה להסביר לך, המצב כל כך גרוע, שאתה אפילו לא מסוגל לדמיין מציאות שבה אתה לא רוצה שום דבר. מה זה אומר בעצם? שמבחינתך אתה סובל לנצח. נכון. אתה כבר עכשיו במצב שאתה מפחד, אתה אומר, הוא אומר, אני מפחד למות ואולי לסבול לנצח. אתה כבר עכשיו במצב אשר יגור צבא לך. אתה אומר, אני מפחד שאולי אחד לסבול לנצח. אתה כבר עכשיו במצב שבו סובלים לנצח. נכון. הוכחה, אתה לא מסוגל לדמיין שום דבר שבו לא תרצה. גם אם עכשיו, אני אתן לך דוגמה, נגיד שאתה אלוהים. אתה, כך, מה אלוהים יכול לעשות? הכל? אתה יכול לעשות הכל. זה מרצה אותך? אתה כאילו רגוע? או שאתה ממשיך לשנות? בוא טוב, בוא נעשה, בוא נעשה. תחשוב אתה, עכשיו בוא תחשוב ברצינות, עכשיו אתה אלוהים, כל יכול, יודע הכל, רואה הכל, מבין הכל, מה שאתה רוצה. ואז אתה אומר, טוב, עכשיו אני יכול לעשות הכל, אתה משנה כמה דברים, נכון? תשנה משהו או לא תשנה כלום? שנה המון. שנה המון, אוקיי. למרות, עכשיו בגלל, אתה כל יכול, כאילו מה אתה צריך לשנות? אבל אם שאני אגיד, נו שינית, כן, מה שינית דרך אגב? אמר, טוב, אם אני כבר אלוהים, אז בואו נזיז את זה לשם, את זה, כן, טוב, ואז, כן, ואז, מה, ואז סיימנו, זהו, עכשיו אתה עוצר? אתה אומר, טוב, עכשיו בוא נשאיר את זה ככה, וזהו, סיימנו? כן. מה כן? רגע, ברצי, אני, תחשוב, בלי, אל תעשה לי כן. אני חושב שהייתי משנה את החוקיות הזאת של להרגיש טוב, אין, אני לא מרגיש טוב, אני כל הזמן רק רואה... אין, אבל מה, אבל מה, איך, איך, אבל אין, איך, איך, אז אני לא יודע איך לעשות את זה. אני לא יודע איך... אתה עכשיו אלוהים כל יכול. אז אני אעשה, אני אחליט שכל הזמן אני אחוש שלמות. ואז אתה תהיה מרוצה מזה? איך פרקטיקה אני רוצה? ואז אתה תהיה מרוצה מזה? כן. עכשיו, מה ההוכחה שלו? ההוכחה שלו? כשאתה לא תהיה מרוצה מזה? זה אחד התפקיד שלך? לא, מאוד פשוט קודם כל בעיקרון. אלוהים הוא כל יכול? כן. הוא מרוצה מזה? הוא יכול לעשות את זה? כן. הוא יכול לעשות את זה, כן. והוא מרוצה? הוא עושה את זה והפסיק לעשות? לא, אם הוא כמה נושא. טוב, גם הוא לא מרוצה. הרי הוא כל יכול, תתרכז טוב, והוא יכול להחליט, תקשיב, הרי אם אלוהים רוצה, הוא אומר, מעכשיו, זה התמונה שאני רוצה, וזהו. נכון. הוא יכול, והוא לא עושה את זה. אבל זה כן מה שעושה. למה? כי הוא עושה את מה שאני חווה כרגע? הנה, אתה משנה, כן, אבל זה שאתה חווה שינוי, זה לא חושב כרגע, זה באמת שינוי. תחכה, לא, רגע. זאת שאלוהים שהוא כל יכול, אם יכול לתן סופית שיכול לעשות הכל, הוא עצמו, זה לא מספק אותו, הוא כל הזמן מזיז את העלים, את הפרחים, כל הזמן, לאו דווקא אלוהים, המציאות שהיא כל יכולה, יכול לתן סופית, היא פותחה לסופי, היא משתנה כל הזמן, היא משתנה כל הזמן. כן, הוא עושה שאני נשאר... ואת המנגנון הזה מלך של כשעצמו הוא דפוק, הוא כל הזמן משתנה. נכון. אז אני אשאל עוד פעם, האם יש משהו, ודרך אגב זה לא כל כך נכון, כי תחשוב אתה לעצמך, שאתה אומר, מעכשיו אני רק חווה שלמות. דוגמה, ואז מה קורה? ואז אתה חווה שלמות, שלמות ו... זה.
ומה? לנצח. את לא, אבל יהיה חסר לך משהו. למה יהיה חסר לך? את ההפך של השלמות. אם תחווה שלמות, יותר מדי זמן רצוף, זה נראה לך מדהים לחוות שלמות. אבל אם כל הזמן יהיה מה שאתה רוצה, אתה יודע מה יקרה? תחשוב עכשיו אתה שכל מה שאתה רוצה קורה, תמיד. נו, מה הבעיה? רגע, חכה. בשלמות אין זמן, אתה מרגע כאילו... למה תהיה זמן, אין זמן, עכשיו הוספת לנו מיסטיקה. מה זמן, לא זמן? מי החליט שבשלמות אין זמן? אם אתה קיים, אין זמן. מה אתה, זה אין זמן, אין זמן? איפה באת לי אין זמן? מה זה אין זמן בכלל? עזוב, תכלס. טוב, כן. בשלמות אין, לא קיים. מה זה הדבר הזה? שלם, אין זמן, אין זמן. טוב, בסדר, לא כן, אני איתך. נגיד שאתה מרוצה ממה שקורה שבוע. תנסה לדמיין את זה. אני יודע, לך, תקשיב. אתה כרגע פעם ראשונה בחיים חושב על האופציה הזאת, אוקיי? זה היה איזה מגניב, כל מה שאני ארצה יקרה, נכון? זה היה מגניב, אתה אומר, מה, אני מוצא, תן לי את זה לנצח. נכון. נכון? אבל תחשוב על זה, הוא הגיע למסקנה שאחרי חצי שעה... פחות חצי שעה? שנייה, מה? אבל נגמר לך העניין. אז שלא תכניס, יכניס למנגנון משהו שלא יהיה תחושה של חסר. שלא יבוא התחושה. אין, אבל איך זה מה הוא צריך לעשות? נכון, שלמות. אז יהיה חסר לו את החיסרון. אז יהיה חסר לו את החיסרון. מה שהוא לא יכניס, הוא מצמצם את ההפך. אם הוא אומר בוא נשנה את המנגנון לפה, זה אומר שהוא ביטל את ההפך שלו. אין תחושה של חסר, זהו. אז זה חיסרון. אם אתה רוצה את החיסרון, זה חיסרון. את זה. הוא הכניס למנגנון של מבחינה אובייקטיבית, מבחינה... זה חסר, זה ההפך, אבל... מבחינה אובייקטיבית, אם אתה חווה שלמות, זה אומר שאתה בחיסרון. כי אתה לא חווה, אלוהים הוא אין סוף. נכון. אז הוא מוגבל, כי הוא אין סוף, הוא לא סוף. לא הבנתי את זה, מה רע בשלמות? דוגמה. שנייה, חכה, אני רוצה ברמה שתבין, שאתה אומר אין שתבין. אתה אומר, זה שולחן, הוא לא כיסא. הוא לא קיר, הוא מוגבל, הוא לא זה, הוא לא זה. אלוהים הוא לא סוף. הוא מוגבל שהוא לא שולחן, שהוא לא כיסא, שהוא לא בן אדם, שהוא לא בית, שהוא לא זה. הוא מוגבל מלא דברים. הוא לא חווה סבל, הוא לא חווה שמחה, הוא לא חווה שום דבר. הוא חווה חוויה אחת וזהו, הוא לא יכול לכעוס, לא יכול לא לכעוס, לא יכול להיות מרוצה, לא יכול להשתנות, לא יכול כלום. זה מוגבל מאוד. מאוד מוגבל, לא יכול ללכת לשום מקום, לא יכול לחוות שום דבר, לא יכול להשתנות, לא יכול להיות מודע לקיומו, לא יכול לרצות, לא יכול כלום. זה מגבלה מאוד גדולה. ואיזה מוגבל המסופים כך, לאור דברים ש...